ואסקולו עדו הקהל, אל פסח או אל מועד. ויעש משה כאשר צבעו מוינו יוסו, ותיקו אלו עדו, אל פסח או אל מועד. ויאמר משה אלו עדו, זה הדובור, אשר צבעו מוינו לעסוס. ויקרב משה עש ארון ועשבונו, וירחץ או יישום במוים. ויתן אלוב, אל שקותו ויחגורו יסור בו אבנת, וילבש או יסור המעיל, ויתן עולו וסועפות. ויחגור יסור בחשב או ויפוד, ויפוד לו בו. ויוסם עולו וסח ויתן אל החושן אסורים וסתומים. ויוסם עש אמיץ נפש על ראשו, ויוסם על אמיץ נפש אל מול פונוב. צי צא זאו נזרקו דש, קשר צבע מוי נאו וייקח משה את שמן המשחור, וימשך את המשכון ואת כל אשר בו, ויקדש אוי סום. וייז ממנו על המזבח שבע פעמים, וימשך את המזבח ואת כל כלוב, ושקיו וזקנו לקדשום, ויצוק משמן המשחור על ראש ארון, וימשך אוי סול לקדשו, ויקרב משה את בני אהרון. וילבי שם כותו נוז, וירגו יסום אבנת, ויחבוש לו הם יגבוש כאשר ציבור המינו יאס משה.